העצור הוא עשה שיתוף לסרטון שהיה ברכבת. הוא בשום פנים באופן לא שותף לכל האלימות הזאת, ואני כאבא נגד כל האלימות משתי צדדים. למרות שסרטון הוא הפיץ אותו השני או ראשון, קיבלנו הרבה איומים. איומים ממי? קיבלתי מאוקרניה, קיבלתי מהרצליה, קיבלתי מתל אביב, קיבלתי מכל העולם. ואני... אנשים שמה כותבים? כותבים שצריך להרוג את הבן אדם הזה. בן אדם שתעד, או בעצם הוא לא תעד את זה, המשטרה טוענת שהוא תעד את זה. תראה, אתה יודע מה? עלה הסרטון, מבחינתי כל בן אדם שהוא הולך לאלימות, צריך לטפל פה. אני נגד אלימות ונגד מכות ונגד כל הדברים האלה. התחלת להגיד מקודם שאתה בעצמך היית נהג? אני כנהג אוטובוס עבדתי במגזר החרדי, ואין לי שום בעיה לא עם חרדי ולא עם חילוני ולא עם מי שלא יהיה. אני לא חינכתי את הבן שלי שילך וירביץ לאנשים, והוא לא חלק בכלל מהנושא הזה. אנשים רק הם חוממי מוח, רוצים למצוא סיבות. ואין שום סיבה מצדיקה שהבן שלי יעצר. אני נעזרתי במשטרה בגלל האיומים, כי היה לי מקרה כלפני זה שאחיין שלי או קרוב... אחיין שלי שנשרף ונהרג, למרות שאנחנו עברנו וסבלנו כל הסבל הזה, אנחנו לא רוצים לעבור את זה. אחיין שלך זה מוחמד אבו חדר? מוחמד אבו חדר זה המשפחה שלי, זה קרוב משפחה שלי, קרוב מקרוב גם. לכן אנחנו נגד אלימות, נגד רצח, נגד מכות, נגד כל הדברים האלה. אני לא מפחד מאף אחד. יש פסוק בתורה, אני אומר לך, שהיהודים משתמשים פה הרבה, הבא להורגך, תשכיב להורגו. לכן אני לא השכבתי להרוג אף אחד, כי הוא לא בא להרוג אותי. ואני, זה התנהגות של ילדים, של מטומטמים. מקרה כזה אני נגד, אני אומר לך בכנות שאני נגד. אבל שהמשטרה מחבסת סיבה למסיבה, אני שהתעזרתי במשטרה כי קיבלתי הרבה איומים, ואמרתי לך שזה היה מאוקרניה, מחוץ לארץ, מתל אביב, מהרצליה. אני ביקשתי שהמשטרה שיבואו, אני ביקשתי להתעזר במשטרה כי אני מאוים. בגלל המקרה של האחיינים שלנו, האחיין שלנו שהרגו ושרצחו הבושעים האלה, אני התעזרתי במשטרה שהמשטרה תמצא סוף. אומרים לו, אנחנו יודעים איפה הבית שלך, למה שיבוא אליי מישהו ואני ארוג אותו ויגיד מגיע אליי הביתה? לכן אני התעזרתי במשטרה, והרבה עושים שיתוף עם זה בוויטסאפ, עם זה בטיק טוק, עם זה בכל מיני דברים כאלה. לכן אני אומר לכל מי שראה את הסרטון ומישהו מאיים, שיפסיקו לאיים. המשטרה יכולה להגיע למישהו בגע בילדים האלה, גם הוא היה ילד לפי דעתי, ולא צריך לעשות את זה על רקע לאומני שזה ערבי ויהודי. זה קורה בין ערבים בעצמם וקורה בין יהודים בעצמם שהולכים מכות. לכן אני אומר את זה בכנות, לא צריכים לקחת את זה לעניין לאומני. בן אדם כנראה מסועמם.